קצת כלכלה של החיים עצמם, מה שנקרא. אנחנו מדברים כאן הרבה מאוד על זה שהחקלאות הישראלית נמצאת קצת בקריסה. יש רק הקלות יבוא, מה שנקרא, אבל עכשיו אין כל כך מה לייבא, והמטוסים כבר מפסיקים להגיע. נקלענו לסיטואציה. נצטרך עכשיו פתאום את החקלאים שלנו. דובי אמיתי, שלום אדוני. שלום ובוקר טוב. יושב ראש התאחדות האיכרים וגם יושב ראש המגזר העסקי, ועל זה נדבר עוד מעט, אבל תחילה, הזהרתם במשך חודשים ארוכים, אפילו פרק זמן יותר ארוך, והנה אנחנו באמת מממשים את זה. כן, אנחנו כבר 4 שנים, ואני אישית כמו קאטו הזקן, מדבר על ביטחון מזון, שחייב להיות מושתת על ידי ייצור מקומי. הרבה מדינות מפותחות למדו את זה, ולצערי היום כתוצאה מנגיף הקורונה, אולי ירד למישהו הסימון, אני מניח שירד הסימון, כי פגענו בביטחון התזונתי שלנו. עשרות משקים נסגרו. חקלאים איבדו את פרנסתם, העדפנו עגבניה מטורקיה, תפוחים מארצות הברית, דגים מסין, שום מסין, הפקרנו את הביטחון שלנו, זה פשוט הפקרות לשמה, המדיניות של הכלכלית. עד כמה המצב חמור עכשיו? אתה אומר שוק הדגים בכלל בעיקרו מסין, העגבניות מטורקיה וכולי, גבינות הרבה מאוד מאירופה, אז אנחנו נהיה במצב של חוסרים? ראשית, אני מאמין בחקלאים, כי אנחנו כרגע הגדרנו שאנחנו מתגייסים כצו 8. אנחנו הבנו מזמן שהביטחון צריך להיות מושתת עלינו החקלאים. אז א', אנחנו נעשה את כל המאמץ על מנת לספק, ויש לנו מזל אגב, את מרבית התוצרת הצמחית אנחנו מספקים לאזרחים. את זה שמרנו מכל משמר. לצד זה יש ענפים שונים. ענף הדייג הוא פשוט נעלם ממדינת ישראל. כמו שאתם זוכרים, לפני כמה שנים אנחנו נביא ונפתח את השוק הסיני. לדגי פילה. אז נכון שיש עוד קצת במלאים, במקררים, בקירורים, אבל המלאי הזה אוטוטו הולך להסתיים ונהיה במחסור. מחסור בדגים הולך להיות בוודאות. מה עוד? במה עוד אנחנו צופים מחסור? כי נגיד, יש מדינות בעולם שיש להם שטחים עצומים, גידולים עצומים, חיטה וכאלה. ישראל פחות במקום הזה. במה עוד צופים? צריך לזכור שבאמת כל ענף הגרעינים, חיטה, תירס וכדומה, אנחנו מתבססים על יבוא. עוד אין לנו מספיק שטחים פתוחים ובכלל אין לנו מספיק שטחים. לטפל בנושא הגרעינים. שאר הדברים, שזה התוצרת הצמחית, הבשר, שכמו שאתם יודעים, גם בשנתיים האחרונות, נאבקנו לשמור על מגדלי הבקר שלנו. מרבית הבשר מגיע מחול. ואנחנו חייבים להמשיך לפתח את הענף הזה. אז מה שיהיה מחסור, זה פעם אחת הדגים, זה הבשר, זה יהיה מחסור עוד של דברים שכרגע אני מאמין שיהיו בשוליים בתוצרת הצמחית, אבל מדינת ישראל צריכה להבין. חקלאות וביטחון מזון לא מפקירים ולא נותנים לנהל את זה מחוץ למדינת ישראל. לנו יש את הכלים. אנחנו צריכים דברים מאוד בסיסיים בכדי לספק את כל התוצרת. אנחנו צריכים מים, אנחנו צריכים עובדים, ואנחנו צריכים שלא יפריעו לנו. אוקיי, שלא יפריעו לנו. אמרת מחסור בדגים ובשר. מבחינת נגיד פירות ירקות, בזה ישראל יכולה לספק את הצרכים של עצמה? תראה, אם לא ניכנס חלילה למשבר שלאחרונה שוחחתי עם שר הביטחון וגורמים בממשלה של סגירה של רשות הפלסטינית, אם חלילה זה יקרה ויהיה סגר, אנחנו נתקעים עם כל הסחרות על כל העצים, פרדסים שלנו מלאים, אנחנו עומדים עם ייצוא של 100 מיליון כרגע, ממש ביום יומיים הקרובים, אנחנו מרגישים שהולך להיות איזה מחסור. אני חושב אבל שהפתרון לכל השאלות האלו זה שולחן עגול בין המגזר העסקי, לממשלה ולהסתדרות. תגיד, אתה אומר אם יהיה סגר, זה דבר שיכול לקרות, יש עכשיו סגר בפורים, אולי הוא יימשך גם אחר כך בגלל הקורונה. יכול להיות שישראל צריכה לחשוב אפילו על מצב שבו, נגיד צה"ל, כארגון גדול, נרתם לנושא החקלאות, שולחים חיילים כדי לקטוף תוצרת חקלאית, כדי שהדברים לא יירקבו על העצים? זה לא תסריט הזוי, יכול להיות שנגיע לרגע הזה. אף אחד מאיתנו עוד לא יודע איך תתפתח המגפה בהיבט הבריאותי. וכולנו צריכים להיערך. והדרך להיערך לזה, זה שיתוף פעולה, מה שהיה תמיד, בין המגזר העסקי. תכף דוגמה, הקבלנים היו מעסיקים 70,000 עובדים בענף הבנייה מהרשות הפלסטינית. תחשוב שביום אחד הם לא מגיעים, אנחנו עוצרים את כל הבינוי במדינת ישראל. החקלאים מחזיקים 5,000 עובדים קבועים ועוד 11,000 עונתיים. מחר בבוקר הם לא מגיעים לעבודות הקטיף. אז אוקיי, ניקח גדוד, ניקח חטיבה, ניקח אוגדה. יכול להיות שזה יהיה הפתרון, אבל אני חוזר ואומר, הדרך לנהל משבר כזה, שהוא משבר בריאותי בראש ובראשונה, עם השלכות כלכליות... גם משבר תזונתי, אתה אומר, יכול להתפתח גם למשבר תזונתי. הוא מתפתח לכיוון משבר תזונתי. אנחנו, וגם תעשיית המזון,
וגם החקלאים נעשה כל מאמץ, ועושים כל מאמץ, אבל אי אפשר לנהל את הקרב הזה לבד. אוקיי, בוא ניגע בעוד סוגיה, דובי, כי אתה גם יושב ראש המגזר העסקי, שמענו את שלמה מעוז אומר, ישראל לא צריכה עכשיו לסייע לחברות כמו אל על, חברות נוספות שנקלעות לאיזושהי בעייתיות, כי זאת חברה פרטית, כמו חברות דומות אחרות. אתה מסכים עם האמירה? לא, אני לא מסכים עם האמירה הזאת, וכנראה הוא שכח שמנוע הצמיחה בכלכלה הישראלית זה המגזר העסקי, בין אם זה עם חברות פרטיות ובין אם זה חברות ציבוריות. אין מישהו אחר שאחראי על הצמיחה במדינת ישראל. לאורך כל השנים עד היום, אנחנו אלו שהבאנו את הנתונים הנכונים, הטובים של הצמיחה. אני שמעתי את נגיד בנק ישראל שבוע שעבר במשרד ראש הממשלה, ישבתי לצידו, שאנחנו נכנסים לאירוע הזה באיתנות פיננסית גבוהה, עם יחס חוב תוצר של 60%, עם אבטלה מאוד נמוכה. מי זה המגזר העסקי? מה עושים עם העסקים הקטנים? זה בדיוק הנקודה. אני שמעתי את הודעת משרד האוצר אתמול. ולאור זה אני מכנס היום את נשיאות המגזר העסקי, ולאחר מכן ישובה משותפת עם ההסתדרות על מנת לקבל החלטות אופרטיביות. מה שהם הציעו? כוסות הלוואה של קרן עסקים קטנים ובינוניים, דומה לכוסות רוח למת. זה לא הפתרון. כמו שאמרתי, אנחנו מנוע הצמיחה, אנחנו הקטר שיוציא את המדינה מהבוץ. לכן עכשיו צריך לתת לנו את כל הכלים, והכלים הם דבר ראשון, קרן של 10 מיליארד שקל שתפעל תחת מס רכוש על מנת מיד לספק למגזר העסקי את האוויר הראשוני, את הדחיפה הראשונית על מנת להשאיר את הראש בחוץ. קרן כזאת לא גדולה על המדינה. אנחנו עשינו את זה בסבבי לחימה האחרונים מול החמאס, מול איראן, מול סוריה. כל סבב כזה עלה לנו 10-15 מיליארד. אז יש לנו פה סבב שכרגע בחזית נמצא המגזר העסקי שהוא המושפע והנפגע ביותר. אין שום סיבה בעולם לא להעמיד קרן כזאת על מנת לפצות, לא לאנשים, לפצות את המגזר העסקי. דובי אמיתי, תודה רבה לך על הדברים האלה.